יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? מי יודע? מי יכול לדעת? אני לא יודעת, וגם אתם לא יכולים לדעת. פעם הבאה שאני אשמע את המגילה, זה יהיה לי באמת משהו הרבה יותר עוצמתי, ולהבין את המסירות שלה, את ההתלבטויות שלה. יהיה בסדר, אסתר. את תלכי לארמון לשבוע, שבועיים, ותחזרי הביתה, הכל יהיה בסדר. ממש לעשות זומין כזה לתוך הסיפור ולרגש ממש יפה וממש נהניתי, אז תודה. בכל כמה צעדים עומד שומר, מבט דרוך ונשק מוכן. אני אחייך אליהם והם ייתנו לי לעבור למלכה. אתה עוד שומע אותי אחרי כל השנים האלה? אתה עוד מקשיב לי? הייתי מתחילה להתפלל אליך ומתמוטטת, קורסת מקושי ובדידות. הוא יגלה את התוכניות שלי, אחשוורוש, ויהרוג אותי, זה ייגמר לא טוב. אני יודעת. תינתן לי נפשי בשאלתי, ועמי בבקשתי. אני נשארתי בארמון בסופו של דבר, אבל עם בקשה אחת אליכם. כתבוני לדורות. בשמחה וששון ביקר